You really كيف تعاملي؟ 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 كيف אנחנו אומרים ערב טוב לסיגל גפני. ערב טוב ליטל. נתחיל עם בית החולים השיקומי אלין בירושלים. שם התקבצו למרתון שנקרא פלטון, מיטב המוחות הטכנולוגיים. מחר יתקיים יום המעשים הטובים. איתנו נמצאת הילה בורל, שהיא מנהלת פלא במרחב החדשנות. מתחילת... הגשמת במשאלות באיזשהו מקום. כן, משאלות, אבל מבחינתנו זה גם דברים שעוזרים להם לתפקד ולהיות עצמאים. ואנחנו מצליחים ברוב המקרים להשאיר את המציאות הקשה של המזרח התיכון וההתלקחויות כאן מדי פעם מחוץ לבית חולים, ולהחזיק כאן תחושה של דו-קיום. יש לנו גם מילדים וגם אנשי צוות מעדות ועמים שונים. זה מאוד מאוד מיוחד, וזה דבר מקסים. אז אנחנו הולכים לבית החולים אלין, בית חולים שיקומי לילדים בירושלים, שהפך בין לילה לממלכה קסומה, הכל לרגל חג הפורים, וכל זה בזכות מתנדבי השירות הלאומי. יפה, והוא נמצא בבית החולים השיקומי לילדים אלין. אנחנו רוצים... ירושלים. לא, שומע? פז שומע? יופי, פז רובינזון. כן, אני שומע אתכם מצוין, הלאה, הלאה, הלאה. כן, שלום, שלום. והגיע לנו פתאום אסטרונאוט. שלום לאסטרונאוט הקטן, הלאה נדה. תראי קצת עליך, כמה זמן אתה נמצא כאן? חודש ו. חודש ו. ואני רואה שהאווירה ככה תמיד, שמחה, עם חיוך על הפנים. כן. לפני שלוש שנים נדרס אביאל בן שש. אז בן שש, במהלך טיול משפחתי, הרופאים כבר עמדו לכרות את רגלו. וגם מבית חולים אלין, שעזרו לאביאל מאוד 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 בשיקום, עזרה גדולה לרגל החדשה. שלום לכולכם, מה שלומכם? אני משתדל להתנדב באמת כמה שאני יכול ללכת לבתי חולים. שירי! אבל איך? אבל אתה? כשהיינו בבית חולים, אז עשיתי את הקסמים של המטי. באיזה צבע פרח? איזה צבע? סגול. יאללה. אז אנחנו מקום של שיקום ילדים. וככזה אנחנו אף פעם לא מסתפקים במצב הקיים, אנחנו תמיד מנסים לעשות את העולם יותר טוב, ברמה הפרטנית לכל ילד, ברמה הכללית לעובדים שלנו, ולנסות לשנות גם את העולם מסביבנו. בראבו! תחת השג'רה הוא, סח? שו בדי יעמל תחת השג'רה? והסטארקר נותן להם את האפשרות לנסוע בגובה של החברים שלהם שגם זוחלים על הרצפה. אני מדליק את האור, אומר לעצמי מחר זה מחר, מחר היא תחזור, זה מה שנשאר.